מכירים סוזוקי? בואו, רוצה להראות לכם משהו. רואים? עופר אבניר, שמחים להציג בפניכם את הגרסאות החדשות של הסוזוקי ויסטרום 1050. הדגם שהוצג לפני 18 שנים ומאז נרשם כאחד מאבני היסוד של נישת האדוונצ'רים בעולם, זכה השנה לעיצובו של דגם אייקוני לא פחות, ה-DR-BIG של סוזוקי ממרוצי הדקר של שנות ה-80. בואו נכיר יחד את הויסטרום 1050 על שתי גרסאותיו.